שהקדוש ברוך הוא יוסיף לך הרב אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. אמן. בבריאות ובנחת לך ולכל הקהילה הקדושה. אמן. רק תעלו מעלה מעלה. אמן. ברוחניות ובגשמיות עד אין קץ, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הרב הזכיר את הדברים של האדמו"ר מחב"ד, אז כיוון שהזכירו את הצדיק, ירושה לי להמשיך עוד איזה משפט אחד שקשור לימינו, אולי אפילו לשבוע הזה שאנחנו נמצאים בו. הרבי כותב באיזה מקום, בשיחות, דבר פלא. הוא אומר, פורים, זה חג שאנחנו אומרים בו על הניסים. וכל אחד יודע שבפורים לא היה שום נס יוצא מגדרו של עולם. הכל היה כטבע, נבחרה אחת, טבעי שתיבחר, למה לא יהודיה? המשנה למלך נסה לתפוס את מקומו, גם דבר טבעי. כל דבר במגילה הוא טבעי, במיוחד שזה מתרחש משנת 3 למלכותו עד 12 למלכותו. אף על פי כן, כולנו אומרים על הניסים, ועל הגבורות, ועל התשועות, הנפלאות, שעשית לאבותינו. אתה עשית לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם זה נס. הגם שלא ראינו את קירת ים סוף, והגם שלא ראינו 10 מכות, ולא מן יורד מן השמיים, ולא שום דבר שמעבר לגדר הטבע, הכל בגדר הטבע, זכינו והתבוננו וראינו שזה פשוט נס. ועל זה אנחנו אומרים על הניסים. כותב הרבי, בשיחות שנאמרו, שנת ימי תשנ"ב, הוא אומר, הניסים שקורים בדורנו, הם לא פחות ממה שקרה בפורים ויותר. לא, יותר ממה שקרה בפורים. אז הרבי דיבר אז על מלחמת המפרץ, על יציאת יהודי רוסיה ועלייתם לארץ, על דברים אחרים שקורים בעם ישראל, על זה שהעולם משתנה. אבל מה שקרה השבוע, אני מניח שכל אחד מאיתנו היה עובר ככה ליד היד, אבל אחרי שמתבוננים ולומדים שצריך להתבונן, אתה רואה שזה פשוט פלא גדול. אתם יודעים כולכם שבפורים הגזרה של המן הייתה שחתם עליה חשברוש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, הוא שלם לבוז. זאת אומרת, אם מישהו הרג יהודי, הוא יכול לקחת את הבית שלו, את החשבון בנק שלו, את הרכוש, את הסוס, את החמור, את העגלה, את העדר כבש, הכל שלו. זה החוק, נחתם בטבעת המלך, אין להשיב. כאשר מגיעה אסתר בכף ג' סיוון, בטיפול בתחילה לפני המלך, אומר לה המלך, אני לא יכול לבטל גזרה, זהו, נחתם. אני יכול לאשר ליהודים להתגונן. אם הגוי יהרוג יהודי, הרכוש שלו. אבל מותר ליהודי להתגונן. להיקהל ולעמוד על נפשם. במילים אחרות, מותר להם להקים את אושוויץ, את בירקנאו, את סוביבור, את טרבלינקה, להרוג, להשמיד, להרוג ולאבד, ושלם לבוא, מותר. מותר לכם להתנגד, לעלות על הרכבות. זה מה שהתיר אחשוורוש לאסתר בכף ג' סיוון. בעקבות אותו אישור, כן, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון, על מה אתם שמחים? כמה אחוז היהודים בעולם, אתם יודעים? כמה אחוז היהודים בעולם? אחוז, 5%, 10%, 0.5%, 0.25%. התשובה היא 0.25%. כשאתה אומר 0.25%, זאת אומרת, על כל יהודי יש לך 400 גויים. אם זה אחוז, על כל יהודי יש אחד. 0.25%, 400. בימיהם היה היחס יותר גרוע לרעתנו, כי זה היה אחרי חורבן בית ראשון. מה הסיכוי של 0.25% לנצח 99.75%?
אפס. אבל היהודים האלה הם אורה, שמחה, ססון, ועיקר לפני שהם ניצחו, לא אחרי, אחרי בטח, לפני. יש לנו רשות להתגונן, ננצח. איזה אמונה, אה? איזה אמונה? מי נתן להם את האמונה הזאת? אסתר. אסתר אומרת, ותלבש אסתר מלכות. מה הפירוש ותלבש אסתר מלכות? וכי לפני כן לא לבשה בגדי המלכות. כל אחד מבין שכן. מה שהיא לבשה עכשיו זה לא בגדי המלכות שלבשה אתמול. היא לבשה עוז מלוכה. היא אומרת למלך יבוא המלך והמן היום. אלא משתי אשר עשיתי לו. אמר לה, אולי מחר, אולי, לא, היום, אני קמתי לך, תכתוב, תמחוק מה שיש לך ביומן, תבטל כל הפגישות, עם כל השרים, עם כל המלכים, עם כל לא מעניין אותי, אתה בא היום, המשתה כבר עשוי. כולם מכירים שיבוא המלך והמן היום זה שם הוויה, י' כבבקה. שכאשר היא לובשת מלכות, מתלבשת מה? מלכות הילה. והוא לא יכול להגיד לה לא. וכשעם ישראל מתלבש גבורה, זה גבורה של מעלה. כך אנחנו אומרים בתפילה, אבינו שבשמיים חי וקיים, עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא שנקרא עלינו. הגדולה שלך בנו, ועזך לגוי גדול. הגבורה שלך בנו, ורדפו מכם, 50. הנוראות שלך בנו, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. שם השם הגדול הגיבור, מה שאנחנו מזכירים אותו בברכת מגן אבות, בברכת אהבת עולם, בברכת יוצר, זה שם השם הגדול הגיבור והנורא שנקרא עלינו. וכשהם מתלבשים רוח גבורה, הגבורה של הקדוש ברוך הוא איתם, מי יעצור אותם? כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, לתת אויבך בידיך. וככה הם מנצחים. וככה הם מנצחים. וככה מנצחים ב-127 מדינות. הם זוכים ששם השם נקרא עליהם. למה אמרתי לכם שבימינו זה יותר? כך כותב שם הרבי בשיחה שלו, אומר בימינו זה יותר מפורים. יותר מפורים. למה יותר מפורים? השבוע, בשבוע האחרון, התכנסו 60 מדינות בוורשה, להילחם נגד המן של דורנו. פעם, זו הייתה מלחמה שלנו לבד, כולם עומדים שלובי ידיים, בוא נראה מי ינצח. המלכים או אתם, בוא נראה מי ינצח. ניצחתם, אנחנו איתכם. זה מה שקרה בפורים. אף אחד לא לקף אצבע לעזור לנו. זה מה שהיה בפורים וזה מה שהיה בשואה. והנה הקדוש ברוך הוא הערה רוח ממרום, ובאים 60 אומות ואומרים צריך לקצץ לנחש את הראש. זה לא פלא? זה לא פלא יותר גדול לפורים? רק לפני 10 שנים או פחות כולם נכנעו מהנחש הזה, כמו שנכנעו מהיטלר, כמו שנכנעו מאמן. אחד, כולם עבדים שלו. כי הוא ראשית גויים, יש לו כוח לשלוט על כל הגויים. אבל כשעם ישראל מתקום קם, כל העמלק הזה שווה לכפרות. שבעים וחמש אלף הם הורגים בי"ג אדר, ועוד 500 למחרת. בשושן הבירה,
ואף אחד, ואיש לא עמד בפניהם. מה זה לא עמד בפניהם? לתרגם את זה לעברית, כשהחצי הרבע האחוז הזה מסתער על הגויים, כולם בורחים. איך בורחים? למה בורחים? איך יברחו? מעט. אבל מוריי ורבותיי, זה היה בדורנו. אני גם בא לכם מצפת, יש לי הצפת יישוב, קוראים לו ביריה. ביריה היה יישוב, כפר של ערבים. נכתב שם משוכן, הבית יוסף. צמוד לו יש צפת, אתה נכנס מצד שמאל. היה בכפר הזה 1,000 משפחות ערבים, בערך. בשנת תשח, 6 או 7 חיילים, ברחו לשם, לא הסתערו, ברחו לשם. ירו עליהם מצפת, ברחו לשם. כל הכפר ברח. כל ערביי ביריה ברחו מש... רדפו, איך? הנה. פלא! שם השם נקרא עליך, זה לא מילים, זה עובדה. אתה לומד תורה, שם השם נקרא עליך. אתה מתפלל, אומר האריזל, כתוב עליך שם הוויה. אתה תובל, קדושה שורה עליך. אתה מדבר, לכתך בדרך. שם השם שורה עליך. אתה נותן צדקה. אומר אריות כבב כשורה עליך. אנחנו בדור שהקדוש ברוך הוא מחדש לנו ניסים. כמו שהרבי אומר יותר מפורים, אשר גאלנו, הוא כותב שמה, וגאל את אבותינו. כמו שיצאו אז ממצרים, הוא אמר זה על יציאת רוסיה, יוצאים עכשיו מרוסיה, תראה איזה פלא, איך התהפך להם הלב, התהפך הלב לקליפה הזאת שהייתה ברוסיה, שזרקו יהודים לסיביר, ביום אחד, פתאום התהפך להם הלב, משחררים אותם, עוזרים להם, רק תלכו לארץ ישראל. נס! כי לא יטוש השם את עמו ונחלתו לא יעזוב. מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו ומצאנו מעולם ושמך. ואין לנו אלא אתה, רק אתה. אלא מה? לפעמים זה כמו בפורים, מולבש. מולבש, אתה לא רואה קריאת ים סוף. אתה לא רואה את המים מתהפכים לדם. אתה לא רואה את הרבה, אתה לא רואה. אבל מי שזוכה לראות, אומר הרמב"ן על התורה, מי שזוכה לראות את הקדוש ברוך הוא בשמש הזורחת, יותר גדול ממי שרואה אותה בשמש בגבעון דום. כי שמש בגבעון דום זה פעם אחת. אבל השמש הזורחת היא כל יום. וכי השמש הזורחת זה פחות נס משמש בגבעון דום. וכי החיטה הצומחת היא פחות נס מביצת סרח, יצת פרח ויצציץ וגמול שקדים. פחות, למה לא? יותר נס. וכי הים שהוא לא קרוע, הוא לא יותר נס מהים הקרוע? ודאי יותר נס. אלא מה התרגלנו? גם לקראת ים סוף אפשר להתרגל. תתארו לעצמכם, הוריי ורבותיי, עם ישראל עמד יד ים סוף, נקרא הים ביום הראשון, כולם מתלהבים עם שירת הים. אבל המשה תישארו. נשארים, למחרת באותה שעה שוב נקרא הים. מה יגידו? וואי, איזה נס. אבל באותה עצמה פחות. קצת פחות. למחרת עוד פעם נקרא הים. כמה זמן ייקח עד שיתרגלו? שבוע, שבועיים. אחרי השבועיים כבר לא יסתכלו בכלל. מה זה פחות נס? זה נהיה 14 פעמים, זה פחות נס או יותר נס? יותר נס! אנחנו חיים בנס. אנחנו פה, יושבים פה, חיים בנס.
מתי הקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל ניסים? כשעם ישראל יש לו מסירות נפש. כשאסתר אומרת, כאשר עבדתי, עבדתי, אומר האריזל, מסירות נפש של יהודי, אין עליה. זה בסדר, זה תענוג לשמוע. ירבו כמותו בישראל. שירבו ילדים מעם ישראל. יעשו הפרעות, לא נורא, העיקר שיהיו. בריאים ושלמים עם כל חזק. אחי ורעי, אומר האריזל, המסירות נפש של יהודי זה גד פין דשכינתה. נותנים לשכינה כוח בכנפיים לעלות. המסירות נפש של יהודי זה עילוי לשכינה. עילוי לשכינה. כשאסתר הולכת ומוסרת נפש, זה עילוי לשכינה. אז שורה עליה השכינה. אם שורה עליה השכינה, שורה עליה השם יד כבבקה. מי יעמוד מולה? מי יעמוד מולה? תארו לעצמכם בן אדם, שורה עליו יוד כבבקה. מי יעמוד מולו? מי יכול לעמוד מולו? נופלים. זה מה שקרה. מה שקרה לה, קרה לכל עם ישראל. התגברו, ועשה להם ישראל ניסים ונפלאות שלא היה כמותם. לא היה כמותם. אני ראיתי, מישהו הראה לי, משהו יפה מאוד. אתם יודעים, היום החבדניקים, עד היום מניחים תפילין אנשים ברחובות. כל מיני מקומות. השם יברך אותם. אמן. מתי זה התחיל הסיפור הזה? הרב, מתי זה התחיל? ששת הימים. ששת הימים. ערב ששת הימים. הרבי אמר, תניחו ליהודים תפילין, למה? כי שם השם נקרא עליך וירום ממך, אומרת הגמרא על תפילין של ראש. אם יהודים הניחו תפילין, הגויים יפחדו ויברחו. יהודים, פעם ראשונה יוצא ליהודי, מבית המדרש, ופוגש איזה אחד עם קעקוע, אומר לו, אפשר להניח את התפילין? אומר לו, למה לא? מה, אני לא יהודי? תניח. תן כיפה מנייר, מקרטון, מבד, משים יד, שים לא יודע מה. הכר תן לי. וזה יתקיים בנו בחוש.